הכירי את דיסקון. דיסקון הוא מוצר מחזור חד פעמי שעמיד יותר ממוצרי מחזור מסורתיים כמו טמפונים ופדים. העיצוב הייחודי נותן תחושת נוחות בהשוואה למוצרים המקבילים. הוא בטוח לשימוש ואפשר להישאר איתו עד 12 שעות. זה אומר שאת יכולה להיות איתו כל היום או כל הלילה מבלי לדאוג להחליפו. אפשר לשחות, לישון, לרוץ או כל מה שאת עושה בדרך כלל כשאת לא בווסת. היתרונות בעיצוב הדיסקון הוא שניתן בפשטות יחסית על ידי קיבוץ שרירי האגן לרוקן את תכולתו לאסלה. מתי שנוח לך, כך שאת לא צריכה לדאוג לגבי החלפה מספר פעמים ביום. תכולת הדיסקון עומדת על עד 5 טמפונים, כך שהוא מתאים במיוחד לנשים עם זרם ביצי חזק ומשמעותי. האם דיסקון מתאים לכל אחת? כן, הדיסקון מותאם במיוחד למבנה גוף האישה, וברגע שהדיסקון כבר בפנים, את לא צפויה להרגיש אי נוחות כלל. כמה מילים על אנטומיה נשית. טמפונים יושבים בתעלת הנרתיק וחוסמים את התעלה עצמה. הדיסקון יושב בכיפת הנרתיק, בעומק הנרתיק. אזור כיפת הנרתיק הוא חלל רחב יותר, מה שמאפשר לדיסקון לשבת בצורה טבעית ונוחה יותר. איך שמים את הדיסקון? תתחילי בידיים נקיות. תצבטי את הדיסקון לשניים, בערך בגודל של טמפון. בכי תנועה שנוחה לך, כמו ישיבה על האסלה, רגל מורמת או סקווט, ותכניסי את הדיסקון. דחפי קדימה ומטה עד עצם הזנב, הכי רחוק שזה יכול להיכנס. שימי אותו מתחת לעצם הפוביס, עצם הערווה, את תדעי שזה ממוקם במקום הנכון, כאשר לא תוכלי להרגיש אותו יותר. אופן הוצאת הדיסקון. כשאת מוכנה להוציא את הדיסקון, את יכולה להוציאו במקלחת או במהלך ישיבה על האסלה. השתמשי באצבע נקייה, והכניסי את האצבע בצורה מעוגלת, כמעט מקופפת, תפסי את הקצה של הדיסקון ותוציאי אותו לאט בצורה מקבילה לרצפה. תרוקני אותו לאסלה, וזהו, זרקי אותו לפח. אם יש לך שאלות, אל תתביישי, אנחנו כאן בשבילך. שלחי לנו מיד הודעה, מחכים לך.